אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לעשות סרטון לבקשתם של העוקבים שלנו, שברוב קולות ביקשו סרטון על ההבדל בהשקעה בין סינגל פמילי למולטי פמילי. אז את הסרטון הזה אנחנו נכוון בעיקר עבור המשקיעים. לפני שנתחיל, בואו נגדיר כל אחד מהם. סינגל פמילי אלו נכסים שיש להם יחידת דיור אחת, למשפחה אחת. הנכס יכול להיות קונדו, בית, שזה וילה קוטג', טאונהאוס וכדומה. כדוגמה, אפשר להחזיק בפורטפוליו 10 נכסי סינגל ולמכור אחד אחד מתי שרוצים. כל אחד יש לו גוש חלקה נפרד, פרצלציה נפרדת, ולא חייבת להיות באותה עיר או אותה מדינה. נכון. אם נשווה את זה למולטי פמילי, אז מולטי פמילי בעצם זה נכסים שיש להם יותר מיחידת דיור אחת. זה יכול להיות דופלקס, זה יכול להיות טריפלקס, זה יכול להיות פורפלקס, זה יכול להיות בניינים. בדרך כלל מדובר על מתחם דירות, אוקיי? יכול להיות בניין עם כמה דירות. אם נתייחס לנושא של גוש וחלקה, בדרך כלל הגוש וחלקה מתייחס למבנה עצמו, שזה יכול להיות מספר יחידות ביחד. אז גם בתים בודדים וגם מולטי פמילי, שניהם טובים למשקיעים מנוסים ומתחילים. כמובן, כמו בכל עסקת נדל"ן, צריך לעשות את הבדיקות המתאימות כדי לוודא שזה אכן עסקה טובה מבחינה כלכלית וגם מתאימה למטרות שלך כמשקיע. זה מאוד חשוב להסתכל בנקודת המבט שלכם עם הכסף שלכם כמשקיעים. ההחלטה בין שני הסוגים תיקבע בהתאם להעדפה ולמטרות של המשקיע. מגניב, אז בואו נראה את זה על מפה כדוגמה, איך זה נראה. אוקיי, על מנת לסבר לכם את העין ואת האוזן, מה ההבדל בין סינגל פמילי למולטי פמילי, אז לקחנו בעצם מפה ונניח שאנחנו משקיעים, רוצים לקנות בית, אז יכול להיות בית אחד כאן, ובית אחד כאן, ובית אחד כאן, ובית אחד פה, ופה. ופה בעצם אנחנו סתם ניקח 8 בתים שמפוזרים בכל העיר, שיכול להיות נסיעה בין בית לבית של חצי שעה 40 דקות. ואם ניקח למשל מולטי פמילי, במולטי פמילי יכול להיות לך אזור אחד שיושב בעצם בניין של 8 יחידות דיור. טוב, אז מה השוני בין שניהם עבור המשקיע? מה בעצם היתרונות של הסינגל פמילי? קודם כל, דבר ראשון, רף כניסה שהוא נמוך. הלוואה אחת קטנה או קנייה במזומן, ויש לכם בעצם את האפשרות לרכוש בית. דבר שני, זה עליית ערך בעקבות צמיחה של השכונה. דבר שלישי, קל יותר למכור בעת הצורך. הביקוש לבתים יכול להיות של מספר גורמים. משפחות, משקיעים, או כאלה שרוצים לסחור את הדירה עם אופציה לרכישה בסוף. התזרים במולטי פמילי הוא בדרך כלל יותר סולידי והוא יותר נוח להרבה משקיעים. מהסיבה הפשוטה שיכול להיות שתקנו 20 יחידות דיור, תהיו מושקעים בתוך קבוצה של 20 יחידות דיור, שתי יחידות דיור יכולות למשל לא לעבוד עדיין 18 עובדות. נושא של עליית ערך. שווי ערך ושווי נכס של מולטי פמילי בדרך כלל נמדד לפי ההכנסה שלו, ולא לפי עליית ערך או שוק כמו למשל בסינגל פמילי. אין פה נכון או לא נכון, יש פה מה מתאים לכם כמשקיעים. מהצד של היזם, נושא של ניהול מולטי פמילי הוא הרבה הרבה יותר פשוט. יש לכם למשל, כמו שראיתם בסרטון שמקודם הראינו על המפה, 8 יחידות דיור, או 16 או 20, לא משנה, מגיעים לאותו מקום כל הזמן וצריך לנהל את היחידות האלה באותו מקום. זה הרבה יותר קל, הרבה פעמים לוקחים בעצם מישהו בשכר שהוא גר בתוך היחידות האלה, תלוי בכמות יחידות ובחלק הכלכלי של החברת ניהול, ואז בעצם הוא נותן תחזוקה לכל המקום הזה. בסינגל יכול להיות לכם 20 יחידות שמפוזרות בכל העיר, התחזוקה והניהול והמעקב הוא הרבה יותר מורכב בעצם. במולטי פמילי, בעיקר ככל שזה גדל, יש אופציה למימון בנקאי. יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, אבל צריך להבין בעצם למה אתם נכנסים, אוקיי? בנושא של אפשרות השבחה במולטי פמילי, בדרך כלל במולטי פמילי השבחה מתבצעת הן ברמת הנכס והן ברמת הניהול של הנכס, של בעצם כל היחידות האלה, שבסינגל זה בדרך כלל השבחת הנכס ופה זה די נעצר. אגב, מה זה אומר בהשבחת הניהול? אם למשל לא מעלים שכירויות, לא נותנים תשומת לב לאנשים שגרים בתוך הבית, לא בוחרים דיירים כמו שצריך, אתה רוצה דיירים יותר איכותיים, אתה יכול לבקש יותר שכירות, ככל שהשכירות יותר גבוהה, אז בעצם הערך של הנכס יותר גבוה. עכשיו נעשה השוואה מנקודת מבט של משקיע סינגל פמילי, קנייה בודדת, לעומת כניסה לקבוצת משקיעים במולטי פמילי. זה בדרך כלל במצב, כן. בסינגל הנכס הוא בבעלות המשקיע, וכל החלטה שקשורה לנכס עוברת דרך המשקיע. נכון, במולטי פמילי, מצד שני, המשקיע נמצא בתוך קבוצה בדרך כלל, וניהול העסקה מבוצע על ידי היזם. אין קבלת החלטה של המשקיע ברמת ניהול העסקה. נכון. בסינגל פמילי, במידה ורוצים לצאת מההשקעה, ניתן די במיידי. ניתן פשוט לבקש מהמתווך, למכור את הנכס, ותוך כמה חודשים זה יכול להסתיים, אפילו פחות. במולטי פמילי, מצד שני, אתה בעצם נמצא בתוך קבוצה, אתה לא תמיד יכול לצאת, אתה צריך או להביא משקיע שיקנה את היחידה שלך, או פשוט לחכות שהעסקה תיסגר. אז זה בדרך כלל המקרה. נכון. מבחינת סינגל פמילי, שווי הנכס נשען בדרך כלל על השוק.
אבל אם השוק עולה, אז גם הערך שלו עולה. אם לא, אז לא. מולטי פמילי, שווי הנכס נמדד בדרך כלל לפי ההכנסה של היחידות. בסינגל פמילי, אם עכשיו אין דייר, לא נכנס כסף. אנחנו קוראים לזה 1-0, אלא אם כן קונים כמה יחידות פורטפוליו, כמו שאלברט ציין מקודם. במולטי פמילי, כמו שאמרנו מקודם, יכולים לקנות הרבה יחידות דיור, ואז כל הזמן נכנס כסף. הוא יותר סולידי, אבל כל הזמן נכנס כסף. נכון. בסינגל פמילי, במידה וקונים מספר נכסים, הניהול הוא קצת יותר מורכב, כי הם לא מחויבים להיות במקום אחד. ולעומת זאת, במולטי פמילי, כיוון שזה בדרך כלל מתחם דירות, הניהול הוא הרבה יותר פשוט, הוא נקודתי מאוד, והוא יותר מהיר. נכון מאוד. תודה. בסינגל פמילי יש חשיבות בהרבה מקומות לשטח שעליו יושב הנכס, כי יש גם עליית ערך של השטח. נכון, שאם ניקח, אתה רואה גם אני עוד מעט. לעומת זאת, במולטי פמילי, השטח פחות יש לו ערך, אם נשווה את זה לסינגל פמילי, אלא כל מה שדיברנו מקודם זה בעצם ההכנסה של, של הסחירויות. בדיוק. ובסינגל פמילי הביטוח פר יחידה הוא יכול להיות יקר יותר. נכון, אם ניקח את זה למולטי פמילי, זה הרבה יחידות, אז יש גג אחד בדרך כלל, הביטוח הרבה פעמים יותר זול, אבל כמובן שצריך אז להתייחס גם לנושא של מימון בנקאי ולחוקים שהבנק מבקש, לפעמים הביטוח יכול להיות גם מאוד יקר, אבל בסך הכל יותר זול. בסינגל פמילי התשואות בדרך כלל גבוהות יותר. במולטי פמילי התשואות בדרך כלל יותר סולידיות. כן. בסינגל פמילי הניתוח הוא די פשוט, אתה מסתמך על המצב של הסביבה, על האוכלוסייה, על הבתי ספר, על ההגירה החיובית למקום. כן, אם ניקח את זה ממולטי פמילי, הניתוח הוא טיפה יותר מורכב, הוא יקר יותר. הרבה פעמים אם הבנק מעורב, אז יש את הרגולציה של הבנק ואת הדרישות של הבנק, מה צריך לנתח, מה צריך לעשות. זה סוג של מנגנון הגנה שזה עוזר למשקיעים, אבל זה עוד משהו שהוא טיפה יותר מורכב, הוא גם יותר איטי, ואז העסקה לוקחת גם יותר זמן עד שסוגרים אותה. עוד דבר בסינגל פמילי. סינגל פמילי אתה צריך להתעסק בנושא של מתי צריך לחדש את הביטוח, מתי צריך לשלם את הארנונה. וכל הדבר הזה, זה בעצם זה בטיפולו של המשקיע. או של החברת ניהול, אבל בדרך כלל המשקיע בעצם נותן את תשומת לב לזה, נכון? במולטי פמילי, היזם הוא זה שמטפל בכל הדברים האלה. כל דבר יש לו את, כמו שאמרנו קודם, יתרונות וחסרונות. סינגל פמילי, הרבה פעמים מימוש ועליית ערך של הנכס מורגשים כבר אחרי שנה. נכון. במולטי פמילי, הרבה פעמים התוכנית העסקית של היזם היא נעה בין 3-5 שנים. אז כמשקיע, הגישה היא שונה. בניגוד לסרטונים שלנו, שכן יש לנו דעה חד משמעית, פה זה משתנה ממשקיע למשקיע. אין ברצונות ואין ביכולות שלו. כמו בכל השקעה שתמיד אנחנו מדברים, חשוב להבין את ההבדלים בין שתי ההשקעות שציינו בסרטון. לעשות חושבים מה לכם כמשקיעים יותר מתאים. בראייה הכללית, היזמים יותר אוהבים דווקא את הנושא של המולטי פמילי, כי הכאב ראש שם הוא פשוט מופחת יותר, פחות אנשים לתת להם את הדעת, קבלת ההחלטות היא די מהירה, ויש איזשהו שקט בתחזוקה. נכון, אז אנחנו לא נגיד שיש נכון ולא נכון בדברים האלה, אנחנו כן נגיד שצריך, כמו שאמרנו קודם, להבין מה זאת ההשקעה, כן לדעת את ה... בסרטון לדעתי, אם תסתכלו עליו, אנחנו די נוטים מבחינת הרבה מידע, נתנו יתרונות למולטי פמילי, אבל יש לנו המון המון סוגי משקיעים, יש כאלה שאוהבים את הסינגל, יש כאלה שאוהבים את המולטי, חשוב להבין מה ההבדלים ולהגיד מה אתם אוהבים. כל אחד יש לו את העדפה שלו, ויש כאלה שגם מושקעים בשניהם דרך אגב. נכון מאוד. יופי, תודה רבה שצפיתם בעוד פרק של בוחרים נדל"ן. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדל"ן. נדל"ן.